הורים, אנחנו הפטריוטים, הנשמע, מה שלומכם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, בני ציפר! נו, היום אני הימני המוכה והמוכה. לא, חלילה, אתה הימני שמאדירים אותו, האינטלקטואל, מהארץ, איש הספר, איש העת. מה נשמע? בן כספית היום, הרי ירד עליי בתוכנית שלו, כמה הוא מזמין אותי, ואחר כך מקלל אותי בתוכנית. איך אפשר לקרוא לבני ציפר אוויל משריש? תסביר לי, איך אפשר? לא, זה כללה של אינטליגנטים. האמת שהוא כל כך צועק, שאני בכלל לא שמעתי את זה, זה רק לא, זה אחרי שירדת מהשידור. אה, הוא אמר אחרי. חשבתי שהוא הפרטנר שלך לשידור. אני לא הבנתי, חצי ממה שהוא מדבר, אני לא שומע בכלל. אני מדבר, הוא מדבר, ואנחנו לא יודעים על מה אנחנו מדברים. בסדר, עורך מדור הספורט של הארץ. זהו, קרה לי, תראו רבותיי, נמצאת איתנו היום בפעם הראשונה, מוריה קור. מוריה, תקשיבי, מקובל פה שמי שבא פעם ראשונה מספר את קורות חייו עד הרגע שהוא התיישב פה. יש! נולדתי בתל אביב, גדלתי בכיכר המדינה, בבתי ספר חילוניים. אגב, היום אני גרה בגוש עציון, אני עיתונאית בישראל היום, בגלי צהל, בערוץ הכנסת. מרצה לספרות, לתקשורת, ליהדות. מגדלת ילדים כשהם באזור. וואלה. וגרה בגוש עציון אמרת? באפרת. באפרת? שכוח גדול, שכוח גדול. קידוש השם לא נורמלי. מדהים. יפה מאוד, שיהיה בהצלחה. יותם יעקב, רבותיי, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה זזה, לא נגיד לכם איזה נסיבות, לא של צניעות. אגב, אני ראיתי שהלוגו של ערוץ 20 נשבר, אני מקווה שזה לא מההופעה האחרונה שלי פה, שאימת הימין פה מלכה את הלוגו. אתה כבר יודע שמתייחסים אליך פה יפה, למרות שאתה יודע, צועקים עליך לא מעט. ובפינת החרדי נמצא איתנו אבי גרינצה. מה קורה? אני מודאג קצת. מה אתה מודאג? ח"כים נופלים כמו זבובים, מושפזים עם קורונה, לא ישאר לנו כנסת, לא יהיה לנו לא רק ח"כים, כל הקורונה, אנחנו נהיה בדיוק מתחילים. מסי עוזב את ברצלונה, בתור עורך מדור הספורט, אתה רוצה להגיד על זה משהו? כן, ממש, כן. שייקספיר אמר על זה. זה מעניין אותך בכלל? האמת, לא. סליחה שאני... את מישהו זה מעניין, מסי וברצלונה? זה מעניין, כי המון קלמרים שנקנו לתחילת שנת הלימודים, דיוקן של מסי, ומחברות וקלסרים, הכל הפח. שלחות צרכניות. אוקיי, תודה לכם שהשארתם את אוזנינו באינפורמציה החשובה והדרמטית הזאת. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. לגבי הנסיעות, לחגוג את החג הקדוש באומן. האם זה הגיוני? האם זה סביר? 80 טיסות להוציא מפה, אז בהחלט דעתי הדחרצת היא לא. וואו. לא, ולעשות הפגנות של אלפים בבלפור זה כן עקרוני, נראה לך הגיוני, מר פרופסור גמזו? זה כן, מר יעקובה, יעקובה, כן, כן בבקשה, זה כן? בוא נתחיל. תראו, דבר ראשון, ברור לנו מה הולך לקרות באירוע הזה. החגיגה במקוואות, במקומות סגורים, באומן, זה סכנה אמיתית. עכשיו, אתה כל הזמן חוזר להפגנות, אנחנו עוד לא ראינו שום נתונים שהראו שהפגנות שמייצרות הדבקה, זה אחד. אומן, ראית ושתיים, נתונים? לא, לא ראינו, אבל אנחנו יודעים, קודם כל, בתי כנסת כן ראינו נתונים. זה אוקיי? מוזר וגם מאוד. וגם מקוואות, מה, אתה רוצה להגיד לי שכל ההפגנות האלה אין הדבקה? לא, לא, נשמע לא, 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 רגע, אני, בוא נגיד, אם היה נתונים כאלה, כבר היו מוצאים. אני חושב שלכם, רגע, גם המקוואות וגם בתי הכנסת זה מסוכן, ואני אגיד לכם עוד משהו. מדינת ישראל לא יכולה להגביל את האנשים לצאת, היא רק צריכה לעשות משהו כשהם חוזרים. זה האירוע. מה, לבידוד? כן, מובחן, יהודי, לאירוע הזה. אני חושב שתפסיקו כבר עם כל האיומים האלה. כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, אחר כך באמת צריך לסבור, לעשות בידוד אם אפשר, אבל כמובן שאי אפשר יהיה לעשות בידוד לכל האלפים האלה, שאיך אפשר יהיה לפקח שהם בבידוד. אז אתה להפקיר אותם? אני אומר, תעזבו אותנו במנוחה. זה לא אותנו, זה אותם. תעזבו אותנו במנוחה. החיים שלהם מסכנה. שכל אחד יהיה אחראי לעצמו. איך אתה מפקח על 500,000 מבודדים? מה זה לפקח? איך אתה יכול למנוע? לא, אי אפשר למנוע. מאנשים לנסוע לחול אם הם רוצים. די, מספיק עם זה. לדאוג מה קורה כשהם חוזרים. גרינצה, אולי מספיק עם ה... בתור נציג המגזר. בתור נציג המגזר. אתה מהמגזר שנוסע לאומן? זה חופף נקרא לזה, אבל אני אנסה לייצג אותם. הבעיה שלי עם גם זו, שהוא גם עף על החרדים בלי קשר, לא רק על הברסלב, הוא כבר התרחב שהחרדים עם הקורונה. כן, נכון, הוא מכיר עצמו. איך אומר נתניהו, בניקוי הערבים והחרדים, מצבנו טוב. זה לא מדויק. הוא מכיר את עצמו להיות בנאצל. נכון, היה בגל הראשון יותר חרדים, זה יורד לאט לאט, זה משתפר. אבל אתה, אני חושב, התיאוריה שלי לפחות אומרת, שגם זו הבין שהוא השעיר לעזאזל של הממשלה בסיפור הזה. הוא נראה מוכה ומוכה. וכעת הוא מחפש שעיר לעזאזל אחר לגלגל עליו. אז הנה הנציגות החרדית, היא הקורבן הבא הנוח, זה הכל, זה כל הסיפור. הנציגות החרדית היא לא הקורבן הבא הנוח. הערבי של היום, הערבי החדש, זה החרדי החדש, זה הערבי,
ועכשיו זורקים את זה על המגזר. אבל אני כן חושבת שמה שאתה אמרת זה לא סתם, וברגע שרואים בטלוויזיה כל הזמן ערימות אדם בהפגנות, נכון שכבר לא הרבה מגיעים להפגנות של השמאל, המספר הולך ופוחת, ובכל זאת, ברגע שרואים אותם בטלוויזיה, אי אפשר לבוא בטענות על זה שבכפרים עושים חפלות ועושים חתונות. זה מה שפגע, זה מה שפגע באמון הציבור, ברגע שנתנו אישור. דיברנו על החרדים, בואו, גמזו גם דיבר על הערבים, בואו נראה אותו שנייה. מה שאנחנו רואים בצורה מאוד מאוד ברורה, ועוד ומאוד מדהיגה, זה החברה הערבית. ואנחנו רואים שזה ממש חוצה, וחוצה בצורה נרחבת. אף על פי שהתופעה הזאת קורית, ואף על פי שאני אמרתי את מה שאמרתי לפני 10 ימים, עדיין מתרחשות בחברה הערבית חתונות, מסיבות, זה באמת, באמת אסון. זה גידול שמביא אותנו לכמות של מעל 500 חולים חדשים כל יום. קוראים לזה חפלות, פרופסור גמזו. זה לא חגיגות, זה חפלות. נכון שאני רואה גלגול של הבאבא בובה, יש משהו ביציבה שלו. תבינו, החברה החרדית והחברה הערבית, יש בהם המון דמיון, הם סוג של חברות תאומות, ומה שמשותף להם, כן, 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 והדבר המשותף להם, שהן חברות מסורתיות, הן האחרונות לתת אמון בממשלה, והראשונות לאבד אמון בממשלה. כשאנחנו רואים איך המשבר קורונה הזה מתנהל, גם החרדים וגם הערבים מסתכלים על מה שקורה בממשלה ואומרים, חבל הזמן. אני לא מאמין בכלל לכל מה שהוא אומר, איך הוא יודע. אז החרדים, הערבים ובני ציפר, אין להם אמון. ומה עם כל האנשים שהם יושבים בבתי קפה בתל אביב, ומה עם כל האנשים האחרים? אבל יש נתונים כבר. אין נתונים. לא, אין נתונים. לא, הערבים עושים חפלות. ומה עם באמת עם ההפגנות האלה? מה? כשמתפעלים בבתי כנסת בחוץ, אוקיי, לא בתוך בתי כנסת אלא בחוץ, כבר יש נתונים שזה לא מדביק ומאשרים את זה וזה מתקדם. אבל יש בעיה אחת בכל הסיפור הזה. אתה יודע מה הבעיה? ש70% מהנדבקים אין מושג איפה נדבקו. כל הנתונים זה 30%. רגע, אבל אני אוסיף לך, שנייה. לא, אבל אצל הערבים יש המון חולים. רגע, הבחנה היחידה, שנייה, הבחנה היחידה שיש זה בתוך ה-30% שכן נדבקו, יש 20% וכמה הדבקה משפחתית בתוך הבית. יש 5% בערך שיודעים איפה הם נדבקו בחוץ, ולפי זה מפלחים. עכשיו רגע, מה כן הנתון? מה שינון אמר, יודעים באיזה עיר, אם יש בירכה מספר גבוה, אז מניחים ירכה, אז מניחים שבמגזר הערבי יש הרבה, ואם באלעד, אז מניחים שבמגזר החרדי. הנחה מצוינת. עכשיו, סבבה, זה הדקלי היחיד שיש פחות או יותר לזה. זאת הנחה מגוחכת בגלל שעיקר האנשים שהגיעו באוגוסט. אבל כשאתה מדבר על הפגנות בלפור, יש שם, ברור שיש שם הדבקה, אתה שם 4,000 אנשים ערב ערב. שים נקודה, תודה, מוריה. זה הנחה מגוחכת, אגב, לגבי ירקה, כי עיקר האנשים שצבעו באוגוסט, למשל בקניון בירקה, זה ישראלים שיצאו לטייל בצפון והלכו לעשות שופינג באוטלטים שם. בקיצור, לא יודעים כלום, די, תפסיקו. לא יודעים כלום, וכל עוד לא נותנים. מדינת ישראל צריכה מנהיגות, מנהיגות ערכית, מנהיגות נחושה. זאת כבר ממשלה בלי תקנה. אין שום דרך להניע מחדש את מדינת ישראל תחת הממשלה הגרועה, הפסיבית, הפוליטית הזאת, ולכן אין מנוס אלא להחליף את הממשלה, לעשות ריסטארט ולהזניק את מדינת ישראל קדימה. טוב, הוא כבר מכוון לראשות הממשלה, לא, לפחות ככה זה נראה. היום יאיר לפיד עשה לו ריטוויט בצייצן, בטוויטר, בלעז. כלומר, מי שלא יודע, הריטוויט זה שר, כן? הוא חידש את הציוד שלו. וכולם התחילו להגיד, ברית האחים, ברית הזה, כל הכל. כן, זה יעשו, ואז יצטרכו להביא את הרשימה המשותפת, ואז הכל יחזור לאותו... למה? אם הוא הולך איתו, הם לא צריכים את המשותפת. ממש. לא, תראו, קודם כל, הוא חצי בדיחה, הרי גם מה שהוא עכשיו אמר, זה נשמע כמו איזה מין סיסמאות, ממש כמו בדיחה. מה נשמע כמו סיסמאות? אם יש בן אדם אחד שהוכיח את עצמו בחודשים האחרונים, זה בנט. בנט במה? בזה שהוא מדבר שטויות. בטיפול, בזה שהוא מדבר שטויות, הוא היחיד שגם מדבר וגם עושה. אתה קראת את התוכנית של בנט. מה הוא עשה בדיוק? וואי, הרי אם יש מישהו שעם נתניהו היה מאמץ... הוא הציל את עם ישראל ממשהו? בוא נאמר שאם ראש הממשלה היה נותן לו להציל את עם ישראל, כן, העניין הוא שבגלל שהוא חתרן בלתי נלאה, אז אף אחד לא רוצה לעבוד. תודה. אני לא מסכים, תקשיבו רגע, אני לא מסכים עם בנט כמעט על שום דבר, אבל דבר אחד אי אפשר לקחת ממנו. בן אדם ישב, קרא מאמרים, שבר שיניים, פתח גוגל, ראה מה כותבים בכל האוניברסיטאות, בכל המחקרים, למד את הנושא. לא ישראל כץ, לא נתניהו, לא רואה שהם לומדים את הנושא באדיקות כמו בנט. צריך לתת לו את זה נקודות, ואי אפשר להפוך אותו לליצן בגלל הדבר הזה. אני חייב לתת לכם סיפור פיקנטי בהקשר להציוץ. לפני קצת זמן הייתי בכנסת, יום אחד אני רואה את לפיד נכנס לחדר של בנט. עשיתי בדיקה,
היה באותו יום, הוא כתב משהו בפייסבוק, והוא הגיב לו על זה, אחד השני הגיב לו, והם נכנסו, הוא נכנס אליו מיוחד לחדר כדי לסכם איתו את זה, שהוא יכתוב זה והוא יגיב לו, אז זה רק אומר בתוכה, אגב, לקבל אינדיקציה. מולדאי הודיע שאם יהיו בחירות, לא שיש בחירות. רגע, עוד... מולדאי הודיע שהוא רץ, אבל אין בחירות. הוא יהיה כלב השמירה המטוגן. זה עוד בדיחה, תשימו לב, איזה ממש, אחד אחרי השני, זה בדיחות. מה הבדיחה ברון מולדאי? ראש העיר הכי רציני. אבל סליחה, אמנם אסור להיות גילני או גילאי, גם אני לא צעיר, אבל יש גבול. יש גבול, ראש הממשלה שלך בן 70. בסדר, אבל הוא התחיל בגיל צעיר. שנייה, שנייה. אני קשה לי להשתלט פה, אני לא יכול לשמוע את הרחם, יש לי אמניים או עיניים בגב, אבל זה לא קשור. השמאל מחפש מושיע, חולדאי זה עוד אחד שמנסה לקפוץ על הגל, ואייזנקוט, ובנט זה סוג של ברירת מחדל שלהם, פתאום כל עשה האייפ מסביבו בשמאל, והחיבוק שהוא מקבל, והמנדטים בסקרים שצצים ממקום. הם שוכחים איך הוא פרק את כל המפלגות. השמאל כעת רואה בו צ'אנס יחיד להדיח את נתניהו דרכו, לא אכפת להם, איתו להתמודד אחר כך, קודם כל בוא נדיח את נתניהו. תסביר לי משהו. אני לא רואה את זה כמו אגב. היה ציפי לבני, היה בני גנץ, היה אמיר פרץ, היה בוז'י הרצוג, היה כל, לא משנה, הרמה, עוד אחד שהתנפץ על הצלעים של ביבי. אתה מניח שהשמאל והימין הם תמונת ראי, אבל הם מורכבים אחרת לגמרי, יש להם סוציולוגיה אחרת לגמרי, איך שהם בוחרים מנהיגים ואיך שהם מתייחסים למנהיגים שלהם. בשמאל אין נאמנות כמו שיש בימין. אבל אני רוצה להגיד משהו על רון חולדאי, אוקיי? אתם יכולים להגיד אכל כלב, חבר'ה, זה לא מעניין. הבן אדם ביצועיסט, לא, אני אומר לך את זה כטבעוני. אתה יכול להגיד שזה לא טעים, אבל אתה לא יכול להגיד שזה לא מעניין. הבן אדם, ראש עיר רציני, הציל את עיריית תל אביב, באמת, העיר מספר אחת, אין עיר בישראל שרוצה להידמות לתל אביב. פנסיונר כבר. מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו ממשיך את המסע המדיני שלו על מנת לקדם נורמליזציה בין מדינות מוסלמיות נוספות לבין ישראל. היום נחת פומפאו בסודן לאחר טיסה היסטורית בקו ישראל סודן. גורם אמריקני אמר היום כי ייתכן שתעשה היסטוריה נוספת ביחסים בין המדינות. טוב, המזל שלנו שיש בחירות באמריקה עוד 3 חודשים, והאמריקאים עושים פה פורפרות בשביל שיהיה פה הסכמי שלום. ברוך השם, יש עוד 4 חודשים לממשלה הזאת. השלום מגיע, השלום מגיע, והשמאלנים חמוצים. כן, מי חמוצים? כל השמאלנים במדינה רק בירכו על הסכם שלום איחוד האמירויות. כן, יש לי חדשות בשבילך. השמאלנים בישראל זה לא רק מערכת עיתון הארץ, בני ציפר, הנה חדשות, קיבלת אותם ממני. לא, זה לא רגע, זה כל הרשתות החברתיות. מברך על הסכם שלום, מברך גם על הסכם שלום עם סודן ואומן ונרמול יחסים עם ערב הסעודית ועם כולם. כמובן שהציבור הישראלי צריך לדעת במה זה כרוך, מה המחירים, מה ההסכם, מה הוא כולל ואיזה נשק אנחנו מוכרים לאיזה דיקטטורים. זה מקסים שפתאום מעניין אותך מה הסכמים כוללים. זה מרגש אותי. להתייתך, בניגוד לימין, השמאל כתב הסכמים. מותר עוד להגיד נרמול יחסים בכלל אצלכם? אפשר להגיד נרמול יחסים, אפשר להגיד הסכם שלום. יש לי נרמול באצבעות. אבל הסיפור הוא שאין לנו סכסוך מדמם, לא עם ערב הסעודית ולא עם סעודית. אבל זה דמיד סודן, אבל נקודה. טוב, מוריה בבקשה. סכסוך מדמם. אבל יש לנו סכסוך מדמם שלא פתרנו, לא הבנתם. אוי אוי אוי, אני חושבת שמה שבאמת מפריע. אוי אוי אוי, הייתם הבא, זה אנשים שמתו בפיגוע, אוי אוי אוי. בלוני תבירה מאז, אוי אוי אוי. אין לה להשאיר משפט. מאז 64 לא מתו ככה. אני חושבת שמה שבאמת מפריע לשמאל זה שנתניהו עוקף אתכם משמאל ומימין בבת אחת. הרי מה הסיפור? במפרץ ובאמירויות לא רואים את אבו מאזן ממטר, בזים לאופן שבו מתנהלת הרשות הפלסטינית. ישראל והאמירויות וסודן ועוד הרבה מדינות אחרות. מה זה אומר? זאת אומרת שאף אחד לא מתעניין בפלסטינים חוץ מאבו מאזן וזהבה גלאון. והבעיה שהישראלים לא מתעניינים בפלסטינים, שהם אנשים שאנחנו צריכים לחלוק איתם את הארץ. אבל בסופו של דבר, אנחנו הורגים בהם ומורגים בנו. העניין הוא לבוא לפלסטינים אחר כך מתוך עמדת כוח, ולא מתוך עמדת התקוטטות. ועכשיו זאת הזדמנות מצוינת. אבל כמובן שהפלסטינים עשו את כל הטעויות האפשריות. ישראל תמיד הייתה, רצתה לעשות שלום עם הפלסטינים, גם השמאל, נו באמת. כן, זה בזכות שלום. זה בזכות שלום עכשיו, בזכות ארגוני שלום. לא בזכות הימים. לא, רק תצאו מהשטחים ויש שלום, כן. כשרבי נתן להם רובים שהרגו יהודים, זה היה בסדר גמור. אבל כשיש איזה מטוס שמיועד נגד איראן, זה כבר אוי ואבוי. רגע, זה פשוט צביעות. רגע, אתה אומר שפרטי הסכם, בהסכם שלום ישראלי-פלסטיני, היו בעייתים, נכון? מה זה היו בעייתים? רצחו יהודים, זה נדבר. עכשיו שאומרים לך, רגע, בוא נרד לפרטים, אתה אומר, ירדנו לפרטים, הפרטים מצוינים, הם אויב של איראן, הם אוהבים אותנו. תודה לכם על הדברים האלה, תודה לכם, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ראשונה, חוזרים מיד אחריה, תהיו איתנו, ביי, צ'או, להתראות, שלום. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, בואו נמשיך בבקשה. אחר انجازاتنا 13 سنه قدمنا 13 سنه وعانينا 13 سنه شفنا اللي معد الشغف كل دول العالم واخر انجازاتنا $100 وكهرباء 4 ساعات يوميا حسبي الله ونعم الوكيل
حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد أذى أبناء شعبنا في قطاع غزة. حسبي الله ونعم الوكيل. الله يجعل عمرك ما تشوف لا جنة ولا تشوف خير في حياتك. טוב, זה רץ ברשתות, באמת אירוע שלא רואים כל יום, ערבים מעזה שיוצא נגד חמאס ומדבר על המצב המטורף באמת שהם הגיעו שם. הבעיה של עזה, צריך לזכור, התחילה ב-48, נדעתי שני שליש מרצועת עזה זה פליטים, האנשים שם חיים, אין יוצא, אין בא, אין מוצא, אין כלום, עליבות, הבטיחו לנו סינגפור, פרס אמר הונג קונג, לא זוכר מה, לא הונג קונג, לא סינגפור, בסוף ההישג שלהם זה $100. אגב, הכסף צריך להיכנס מחר, אז אולי יפסיקו עם הבלונים. השמאל, אני רוצה להתחיל. בשמחה רבה. תראו, לבעייתם הקודם ציפר אמרנו שאנחנו צריכים להגיע להסכם שלום מתוך עוצמה. אז תראה את העליבות ואת החולשה של העם הפלסטיני. מי השם בזה? גם השלטון הפלסטיני, הנה, אמרנו, כולם ראו. מה זה גם? השלטון הפלסטיני הוא הראשון. מישהו חוץ מהחמאס, השם על זה? השם בזה? רגע, הראשון במעלה שאחראי לחיים של הפלסטינים זה השלטון הפלסטיני, אם זה חמאס ברצועה ואם זה פתח בגדה. אמרתי את זה, אפשר להמשיך. עכשיו להשלים טענה, אוקיי? אנחנו כבר בעמדת שכוח, אנחנו בעמדת יתרון, אנחנו חזקים, הם חלשים, לנו יש פצצות אטום, לנו יש חיל אוויר, לנו יש הכל, להם אין כלום. נו קדימה! מתי אנחנו ניגשנו את הבעיה? נהדר, מצוין שלנו יש הכל. אני בצבא זה משרת, חבר'ה, בדיוק כמוכם, אל תתרגעו בבקשה. אנחנו לא עובדים אצלם, הם העלו לשלטון את חמאס, הם אחראים לזה, הם המתנדבים שלו, הם התורמים שלו, הם אלה שנותנים לו את החסות. לא שהיו שם בחירות וחמאס ניצח. היו בעצם בחירות וחמאס ניצח. הם העלו את חמאס לשלטון, הם יפילו אותו עד אז שיסבלו מהשלטון. הרשות הפלסטינית מתעללת באזרחים. אחים שלה, ואנחנו ממשיכים לדבר על זה. טוב, אבל זה עזה, זה לא הרשות. השלטון, דובר על זה שמתנתקים מעזה, נכון? הבטיחו לנו שמתנתקים מעזה. בואו נתנתק כבר מעזה. אנחנו ממשיכים להיות צינורות שלהם. בעזה עצמה, כמי שדיבר עם אנשים שהיו שם, יש מעמדות, יש שם אנשים מאוד עשירים. יש שם שכונות שלא נגעו בהם בכלל, בזמן כל המלחמות וזה. ומלונות והכל, ואנשים נוסעים ללמוד במצרים וחוזרים והכל. ולעומת זאת יש המון המון מסכנים. אין סולידריות בחברה הפלסטינית. זאת הבעיה הגדולה של החברה הפלסטינית. אחר כך בא העניין של ישראל. הסולידריות שחסרה, וזה דבר שאף אחד לא יכול לפתור בשבילם. הם צריכים לפתור את זה בעצמם, כמו שבישראל יש סולידריות. כי הם לא עם. אני לא יודע מה הם, זה לא משנה. אני יודע מה הם, הם לא עם. אני יודע מה הם לא. הם לא עם. גם אם לא תקרא להם עם, תקרא להם, לא יודע, קהילה. חדי קרן. אז צריך שתהיה סולידריות. לא אמרתי שאין בעיה. לא אמרתי שאין בעיה. לא אמרתי שאין ערבים, לא אמרתי שאין פלסטינים, יש הכל וצריך לפתור את הבעיה. אב הם לא, כן מוריה. לא משנה מה הם, משנה שהם בעזה, משנה שהבטיחו לנו שהתנתקנו מעזה, למה לעזאזל? אנחנו ממשיכים להיות אחראים באיזושהי צורה למצב המטופש הזה. השאלה, אתה אומר מה נעשה עם הבעיה, אתה אומר אולי הם עם ואולי הם לא עם. אם זה פוגע באחריות ההומניטרית שלנו לעצמנו, סליחה, לא נהל פה שיחות בפרסיה, כן, בבקשה. השאלה מה הלאה? בסדר, הימין אמר צריך להכניע. אני מרגיש שהם די קנויים, חבר'ה. גם ישלחו עוד 3 בלוני תבערה ועוד 4 עפיפונים שאנשים, דברים האלה עושים נזקים אדירים לדרום ולא, זה ממש לא נסבל. אז מה עזוב, אני מה זה קנויים? לא, אי אפשר לעבור לסדר היום, אבל תודה. זה קרה בשבת לפני כ10 ימים, כאשר אזרח ישראלי נדגר באתר בנייה בראש העין. מיד עם היוודע המקרה, שירות הביטחון הכללי בשיתוף משטרת ישראל וצה"ל החלו בפעילות מודיעינית כדי לבדוק את החשד שמדובר בפיגוע. ואכן לפני הצהריים הותר לפרסום כי החשוד בביצוע הדקירה הינו פלסטיני תושב ג'נין אשר שהה באופן בלתי חוקי בישראל, והוא כאמור נעצר על ידי לוחמי הימ"מ לפני מספר ימים. החשוד עצמו עבר לחקירת השב"כ ושאר פרטי החקירה נמצאים תחת צו איסור פרסום. טוב, עולם כמנהגו נוהג, וערבים דוקרים יהודים. יש פה חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה. חצי כוס מלאה זה להיזכר, זו השנה הראשונה מקום מדינת ישראל, שהיה רק הרוג אחד מטרור או על רקע ביטחוני. הרוג אחד. יותר מדויק זה שכבר שנה שלמה שאין אף גרצה. לא שומעים על אירועים ביטחוניים. שנה שלמה. את החייל ירינה שנר, יש חייל שנפל עמית בניגל, אזרח לא נרצח מאז רינה שנר בדיוק לפני שנה. זה לא קרה מקום המדינה, שנה בלי אירועים ביטחוניים. זה לא נתפס. זה דבר ראשון, זה חצי הכוס המלאה. חצי הכוס הריקה זה שניסו, נראה שניסו להחביא פה את האירוע הביטחוני. לא, לא קלטו את זה, לא קלטו. חשבו שלא הבינו את המניע, לא הבינו בדיוק מה קרה. אנחנו רגילים שהמשטרה תמיד מזהה מניעים לא ביטחוניים, ואז היא נמרחת עד שמכריחים אותה להגיד שזה מניעים ביטחוניים. אתה זוכר את כל האירועי דריסה שקרו, היו תאונות בטעות? היה פה תקופה של המון תאונות בירושלים. נכון. ליד גשר המיתרים, וזה אפשרות. כן, חגי אומר לי באוזנייה שלולי הכתבת של כאן, שדיווחה אתמול, כרמל דנגור נדמה לי, אז לא היינו יודעים שהיה פיגוע. נכון. כן, מוריה. זה לא פעם ראשונה, זה דברים שחוזרים לעצמם, כי אנחנו עדיין איכשהו מתקשים להאמין
שאם ערבים רוצחים יהודים, זה כנראה לא על רקע של סכסוך שכנים. תמיד יש את הקטע הזה. זה היה ריב חמולות, זה היה פלילי. זה סכסוך שכנים הרבה יותר גדול. כבוד המשפחה. זה הסכסוך שכנים, חבר'ה. עדיין, הפוליטיקלי, ה-PC כל כך חודר לתודעתנו, והפחד מלהגיד את האמת. רגע, אבל השב"כ הוא כזה PC. אני חושב שהשב"כ לא גילה את זה, כי הוא רצה להגיע למסקנות שלו בלי הרעש של התקשורת. אני חושבת שגם המשטרה וגם השב"כ, ובעיקר התקשורת, מפחדים עדיין להגיד, וואלה, ערבי רצח יהודי, כנראה זה על רקע לאומני. תראו, תנו, מה זה משנה? עכשיו, מה זה משנה אם הציבור יודע את זה או לא יודע את זה, שהיה איזשהו דבר מסובך? לא, אבל זה דבר שהוא לא. יש פה איזושהי סיטואציה שאנחנו לא מכירים אותה, אנחנו סתם מדברים באוויר, אנחנו לא יודעים מה היה בלי. אם אני הולך ברחוב, האם אני צריך להיזהר? האם אני צריך להיזהר כשיש סעיר ערבים מסביבתי? מה אנחנו יודעים כל השבק לעשות את מה שהוא עושה? מה זה משנה? אוקיי, יותר בבקשה. אני רוצה להגיד משהו, תראו, אחד הדברים הכי משמעותיים שאנחנו רואים פה, זה שאנחנו לא מזהים את המניע, זה אומר שאין מפעיל ואין סוכן ואין חוליה ואין פלוגה ואין קבוצה. הטרור הזה הוא הרבה פחות מאורגן ממה שראינו, אוקיי? והמשמעות של הדבר הזה שישראל הצליחה לפרק הרבה מאוד תשתיות טרור, וכל הכבוד לכוחות הביטחון שעושים את זה. אבל רוח המרד ורוח העוינות הזאת היא עדיין כאן, ואנחנו צריך לשלם את המחיר עד שאנחנו נסיים הדבר הזה. אז רגע, אתה בעד שתהיה רוח מרד? לא, אני מאלה שחושבים שאפשר לסיים סכסוכים, כמו שסיימנו סכסוכים עם ירדן ועם מצרים ועם אחרים. ויש כאלה שחושבים שאי אפשר לסיים סכסוכים. יש ג'יהאד איסלאמי, נכון, אפשר לסיים אותם מאוד בקלות. צריך לסיים את הסכסוך הזה, ולדעתי זה בידיים של ישראל לעשות מעשה. יסיים את הסכסוך ברגע שהם יכירו בדבר הפשוט הזה, בזכות קיומנו כמדינה יהודית. שבאדם דופקים בדלת בשלוש בלילה ומוציאים אותו, ואני הייתי באירועים האלה, מצאתי שמחזיק את הנשק. תאמין לי שהוא מכיר היטב. איזה מין הנחה אתה עושה להם? הוא מכיר היטב בריבונות ישראל, כי הוא נכנס לרכב הצבאי, הוא מכיר היטב. אז בואו, חבל הזמן. כשאדם דופקים לו בדלת בשלוש בבוקר, אצל אזרח נורמלי שמכיר בריבונות, לא דופקים בשלוש בלילה בדלת, בסדר? מי צייץ? טוב, רבותיי, זה באמת ציוץ מעניין, אבל אנחנו לא מבינים את הסיפור דרכו של כנרת בראשי. אז בואו נביא אותו אחר כך, חגי. אנחנו נצאים אחריו לפרסומות, מה... כן, אז נצא להפסקת פרסומות, נתארגן, נלך זה, נצלם הכל וכל הדברים האלה. נראה לכם מה כנרת בראשית ליצה היום, זה דבר מעניין לגבי מנדלבליט. יאללה, ביי, צ'או, להתראות. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותודה שחזרתם אלינו. בואו נמשיך. אתם עושים לנו זמנים להפגנה, אנחנו בגנון? זהו, זה זמן לישון. כולם ללכת הביתה, זמן לישון. הגננת ביבי החליטה שזהו. על הזית שלנו. אנחנו נחליט מתי אנחנו מסיימים. אנחנו נחליט מתי ההפגנה הזאת מסתיימת. לא אתם. אנחנו נחליט מתי נגמרה, והיא עדיין לא נגמרה. אוי. אוי, אוי, אוי. זה השמאל, זה השמאל. הנה, פניו הנעים של השמאל. מה ראית? מה ראיתי? ראיתי אנשים מוטרפים, ראיתי אנשים ש... לא שומרי חוק, כאילו אנשים שהם לא מצפצפים על... הספסוף, נגיד הספסוף. איזה עבירות ספרת? על חוקי הרעש, אוקיי? אומרים, חוץ מאי-ציות לשוטרים. זה ראית בווידאו ציפה? אי-ציות לשוטרים, וכנראה מישהו אומר להם. זה מי שצילם אומר להם. יש כאן משהו הרבה יותר עמוק מזה, תראו, הרי מה אומרת לי עליהם? גם הכללות, צורת ההתבטאות. אני אמרתי. אתה לא היית בהפגנת ימין בחיים שלך כנראה. הספסוף השמאל. הספסוף השמאל. רגע, אבל מה אומרת להלב השחקנית המעוללת? מה היא אומרת לשוטר? אתם, זה לא גנון פה, אתם לא תגידו לנו מאיזה שעה עד איזה שעה, ואז בחור לידה אומר, אתה לא מחליט עליי, אתה לא תגיד לי שזה ממש פרסומת לבמבה. נכון? כאילו, אנחנו לא בגנון. רגע, אז בואו, רגע, חבר'ה, אתם ארבעה בדעה אחת, אני, יש לי דעה אחת. לא, בטוויטר מצייצים שאתה משתלט פה על כל הדיון. לא אני, זה בטוויטר. רגע, תקשיבו שנייה. אמרו מפגינים אנרכיסטים, ואז אנשים מהמחאה הראו מי המפגינים, טובי בנינו משרתים, משלמים מיסים, משרתים בצבא. אחר כך אמרו, אתם מייצרים לכלוך, אז ראיתם את הוידאו של החבר'ה מנקים שם, הם מטאטאים את הרחובות, ואיך הם דואגים לניקיון. אחר כך אמרו אלימים, אז ראו בחורות נותנות פרחים. ועכשיו אספו עוד קצת חומרים וראו, לאה לב, הקומיקאית,
לא יודע, מדברת לא יפה. אתה יודע שזו סיטואציה קומית, מה שהיא עברה. זה קומי מאוד, אבל הנקודה היא כזו. יש ניסיון לאסוף חומרים. רגע, לא סיימתי, משפט אחד. יש ניסיון לאסוף על החומרים, על המחאה ולהכפיש אותה, אבל האמת היא שאין פה מנהיגים למחאה הזאת, והיא לגמרי מבוזרת, ואי אפשר ככה לפרק אותה, וזה הדבר המדהים. אי אפשר לפרק אותה, כי אין מנהיגות, אין את מי לקנות, אין את מי להשחיר. נכון, אין מנהיגות, אין את מי להשחיר, אין את מי לקנות, ונתניהו לא יצטרך לפרק את המחאה הזאת. זה קוראים אנרכיסטים, אבל אני אגיד לך, אני דווקא איתו, אני חושב שהם צודקים, אני אסביר לך למה. הם יכולים לתקוף שוטרים, נותנים להם, ומאשימים אותה שוטר, הם מרחיקים אותו, הם יכולים לזלזל בסמלי מדינה, הם יכולים לטנף ברחובות, לחגוג עד אחד בלילה, שתיים בלילה. אז למה זה לא? הם צודקים. אוקיי, אני רוצה להראות לכם, היו גרפיטי נאצה על תת ניצב ניסו גואטה בחיפה. כן, יש לנו את התמונות? כן, בבקשה, הנה, תסתכלו, ניצו גואטה, טרוריסט, מה זה הסימן הזה, של הפיס, כאילו, מה זה, הוא אנרכיזי, מה זה? מה זה הסימן הזה, יותם, בתור... לא יודע מה זה ניצו גואטה, שטרודל, אני גם לא מבין. ניצו זה פרפרזה הנאצי, זה שטרודל. אני גם לא הבנתי למה זה שם, למה זה בכניסה לבית כנסת בחיפה, לא הבנתי את הקשר. זה בכניסה לבית כנסת. זה בכנסת שלו או משהו? לא יודע. אתם שמאלנים, אתם מצלדים. אני עשיתי את זה, רגע, אני עשיתי את זה. לא, אבל רגע, אבל רגע, אתה לא תגיד המגזר. לא, תקבל מפורשות, חבר'ה. כל גרפ... זה אתר אדם. כל גרפיטי כזה, בין אם זה יהיה ביצר או בכל מקום אחר. אגב, זה קורה הרבה יותר ביצר, אבל זה סיפור אחר. אבל אני שואלת... זה לא אומנות. אני נגד, אני מגנה, זה לא אומנות ולא שום דבר. עכשיו בוא ניגש לעניין. מה, בוא נדבר רגע. מה ניגש? נגמר אייטם. לא נגמר אייטם. מה זה הווידאו המטורף הזה של האובדן שליטה הפסיכופתי של גואטה? אתה ראית את הדבר הזה? זה נראה לך שפוי? נו, בסדר, אבל... זה אובדן שליטה מטורלה לבן אדם באמוק. זה במקום להגן על האזרחים, הוא מכה, זה מטורף. אבל א', אני לא יודע, זה המשטרה? מחצית מהעולים היום אינם יהודים. יש מדינות שמדובר כבר על שני שליש מהעולים אינם יהודים. יש לנו אחריות לקיומו ולעתידו של העם היהודי. אנחנו נביא הנה מאות אלפי מי שאינם יהודים, בעוד דור, שניים, תהליכי התבוללות עצומים, זה חורבן של העם היהודי. בארצות הברית, באירופה, שיעורי התבוללות של 60 ושל 70 אחוז, מדינת ישראל היא ביתו של העם היהודי, היא המקום שצריך להבטיח את קיומו עוד דורות על גבי דורות, המשך של שרשרת ארוכה מאוד של דורות של העם היהודי. הביטול של סעיף הנכד הוא הכרחי כדי למנוע את הפרצה הגדולה הזאת, לשמור על הזהות היהודית של מדינת ישראל, על הרוב היהודי בה, אבל בעיקר על קיומו ועתידו של העם היהודי. זה היה דברו של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. אם נעשה את זה קצר ותמציתי, אז ימינה מחר מעלה הצעת חוק לשנות את חוק השבות. חוק השבות, לשנות את חוק השבות ולהוריד את סעיף הנכד. כלומר, שבעצם מי ש... אם אתה נכד של מישהו שהיה יהודי, כלומר, לא שאתה לא יהודי, גם ההורים שלך לא יהודים. זאת אומרת, רק הסבא היה, אז הוא התחתן עם סבתא לא יהודיה, כלומר, גם האמא שלך או אבא שלך, הם לא יהודים. קיצור, היום גם הנכד של סבא רק יהודי יכול לעלות לארץ ישראל, ורוצים לשנות את זה. מי בעד ירים את ידו? אני לשנות... מוריה, בבקשה. אני לא בעד, אני אגיד לכם גם למה. קודם כל, טעות טקטית, ימינה מנסה עכשיו להצטייר כמשהו קצת יותר מרכזי, ללכת דווקא על התחום הזה, זה פשלה לדעתי בתור אחד שהוא מהטריו ההנהגתי יחד עם בנט ושקד. דבר נוסף, מה שסמוטריץ' רוצה לעשות זה לגייר, הוא גם אמר את זה, שהוא רוצה לגייר כהלכה את כולם. שזאת אולי ההלכה, אבל זה נגד רוח ההלכה. הרי מה אומרים המקורות היהודיים? שבן אדם שרוצה להתגייר, שואלים אותו, מה באת להתגייר? אתה הרי יודע שישראל הם סחופים, מוטרפים, וכל האסונות, כל האיסורים באים עליהם. זה נגד רוח ההלכה. יש לגרש מפה פליטים סודנים, יש לגרש מכאן כל כך הרבה צרות אחרות, עזוב אותך עכשיו מהסיפור הזה. אני חושב שזו אחת הטעויות. חוק השבות באופן סמלי נוצר כתמונת הראי של חוקי הגזע של נירנברג. אז מה? אסור לשנות את זה. היטלר קובע לי, היטלר קובע לי ביהודי. יש הלכה. ההיסטוריה שלנו, מה שהיטלר קבע? כן. יש לנו הלכה, יש יהדות, יש לנו היסטוריה של 2,000 שנה. זה עומדת מדינת ישראל, שהיא גם... על היטלר? אוי ואבוי. ועל האפליה שהייתה... מה פתאום? אנחנו קיימים 2,000 שנה לפניו ונהיה אחריו 2,000 שנה. על הדבר הזה. לא, בשום אופן. אני אגיד עוד משהו. סמוטריץ' עושה את זה כדי להגיב את הנציגות החרדית, אבל האמת היא שהסוסים כבר ברחו מהאורווה, עלו לפה מיליון עולים מברית המועצות שרובם היו גויים בשנות ה-90 וה-80, לא ה-80, ה-90 וכו'. לא, אני חושב שדובר על איזה 300-400 אלף.
אני חושב. אפשר להגיד יותר, פחות. כיום עולים הרוב לא יהודים. עכשיו כמעט שאין לך עולים היום. יש. מספרים נמוכים. מספרים נמוכים. עכשיו זה תיקון סמנטי. מה אתה רוצה להגיד? האמת היא שלתקן את החוק עכשיו זה סתם, זה חסר טעם, וזה גם לא יכול לעבור מבחינה ציבורית, אז אין טעם. וחרדים במילא יצביעו למפלגות חרדיות. אני חושב שזה לא משנה אם הם ברית המועצות, אם זה פלשמורה, או אם זה ברוקלין, או כל מקום אחר. אנחנו לא צריכים כל היום לסגור את השורות ולסגור את השורות. באמת, אם אנשים רוצים לבוא לחיות בישראל, אני חושב שאין בזה שום טעם. וכן, יש, אני מסכים עם ציפר במובן הזה שאם האנשים האלה יכלו להירדף בשואה, או הקרובי משפחה שלהם נרדפו בתקופות אפלות, אז כן, ישראל יכולה להיות הבית הלאומי. זה קשר, זה קשר. יסודות של מדינת ישראל, זה כמו דגל ישראל. מחר היטלר יקום היטלר משודרג, שגם נילים של יהודים יהיו צודר. אוקיי, תודה לכם רבותיי, בואו נמשיך, בבקשה. את מפתיע. כן. וכשאתם מדברים איתי על האתיות שלכם, על המוסריות שלכם, אני גרתי בקיבוץ מסילות למעלה מ-15 שנה. כשהרופא של הקיבוץ, בן החברה הערבית, שנותן שירותי רפואה לקיבוץ שתומך במרץ, עשו שם ישיבה עם לקבל את הילד שלו לגיל הרך. כולם הצביעו נגד. כל הקיבוץ הצביע נגד לקבל את הילד של הרופא. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כתבת הארץ הלכה לבדוק את העניינים האלה. מה שמה שכחתי, לא חשוב. בכל מקרה, לא יודע. בכל מקרה, גם הרופא וגם הקיבוץ מכחישים. אני עדיין מאמין לאורלי לוי אבקסיס. זו עמדתי. בכל אופן, זה היה נאום חוצב להבות, ולא משנה, השואו שלה היה מצוין והיה אפקטיבי. בלי הפרט, אנחנו לא מדברים על השואו. רגע, הבעיה שזה... אתה מאמין לה שהוא בן החברה הערבית, אגב? אתה מאמין להגדרה הזאת? רגע, הבעיה שהשואו הזה... זה בפיסי לא אומרים ערבי, אומרים בן החברה הערבית. יודעים, הרי סגרו את עולם התרבות. התרבות, תרבות. סגרו את עולם התרבות, אז גם אורלי לוי, במובן הזה, היא מופיעה בלי קהל. היא נציגת ציבור בלי ציבור. אפילו, תסתכלו על כמה מצביעים הצביעו לאורלי לוי לאורך המפלגות שהיא רצה בשלוש הבחירות האחרונות. אבל הצביעו, זה יורד משבע מאות, אבל איך זה קשור לסיפי הנושא? קודם כל, אם הרופא מכחיש, אני לא יודע מה, אפשר להמשיך את הדיון, אבל אני אומר, יש משהו קצת עצוב באורלי לוי שהתחילה כהבטחה פוליטית, באמת, באמת, נראתה כמו משהו שהוא יכול להוסיף לפוליטיקה הישראלית, ואני מרגיש, לא, הכוונה הדרכה הציבורית, ובהיבט הזה זה קצת... אני אגיד משהו, היא עלתה על נקודה, שאוהבים להסתיר אותה לטטוטה כאן, הימין שונא זרים לפעמים, נכון, אנחנו קצת לא מסתדרים טוב עם הערבים. לעתים. השמאל זה גזענות של ציפיות נמוכות. הערבים הם כאלה שצריך לרחם עליהם, להתייחס אליהם כאלה, הם גזע כזה, בדואים האלה, אתה זוכר את זה שאברמוביץ' שהתבטאות שלו סוג כזה של... כן. אנחנו נרחם עליהם. אתם חושבים שהם בדואים? בטח, אבל הקיבוץ להכניס אותם, מה פתאום? זה הרעיון. עכשיו, ואורלי לוי מילה, כי הוא התייחס אליה, אני חושב שאורלי לוי היא אישה אמיצה שהיא סופגת מאז שהיא עשתה את המעבר לגוש הימין. מאז שהיא עשתה את המעבר לגוש הימין, היא חוטפת בצורה לא פרופורציונלית מהשמאל על כל אמירה, על כל אפצ'ים מתלבשים עליה, עושים לה לינץ'. הורגים אותה. בצורה מטורפת. רגע, אינון, אינון, סליחה, סליחה. כי בדיוק מדברים עכשיו על ניר דוד ועל האסי, היא נתנה, היא תמצאה בצורה מאוד חזקה. את כל הבעייתיות. לא, אבל זה מצחיק אותי, זה מצחיק אותי שכאילו יש פה איזה דיון אם קיבלו את הילד הערבי או לא. אין ילדים ערבים בקיבוצים, כאילו. אין כזה דבר. רגע, אתה מדבר כאילו בבני ברק יש ערבים בלי סוף? לא, זה הגיוני של... תודה לך על השאלה המצוינת. בבני ברק לא משחקים אותה כאילו שהם פלורליסטים גדולים. הם אומרים, אנחנו יהודים. גם בקיבוץ לא. לא, בקיבוץ לא. יש יהודים ביישובים ערבים? על מה אתה מדבר? אי אפשר להיכנס פנימה, נסי בכלל אתה יוצא החוצה. אבל זה מה שאני מנסה להסביר. זה הגיוני של יישוב מסוים. אבל זה בימין אומרים, הדתיים אומרים, הערבים אומרים. אני רוצה לשאול שאלה אחת. אינון, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם אנחנו נגלה שכל הסיפור הזה זה כלום ושום דבר, אתה פה בשידור תגיד, האמת, אורלי לוי טעתה, כי אתה אומר, אני מאמין לאורלי לוי. זה לא מיתון ולא זה, צריך להאמין לה. או שיפלו את הרופא, או שלא יפלו את הרופא. ההשוואה של בני ברק ליישובים הערבים, ליישובים לקיבוצים. אני אומר, אנחנו פלורליסטים באותה מידה מהיום. בסדר גמור, מקובל עלינו. אלה שמרנים, אלה שמרנים, אלה שמרנים. סיפורים הנאום, היא נפלה, הנקודה היא בתקפה של הגזענות, של הקיבוצניקים כלפי מזרחים וכלפי ערבים, גמרנו, נו, זה דבר ידוע. בגץ בעוד החלטה שערורייתית שעברה השבוע מתחת לרדאר. שופטי העליון קבעו השבוע שלא לאפשר את יישום החלטת הרמטכ"ל כוכבי להקים ועדה מקצועית לבחינת שילוב נשים ביחידות לוחמות. בזאת קבע בגץ, כי יש לו את הידע והניסיון המבצעי לדון בנושא, ונראה ששוב ההחלטה נפלה מראש. לא יודע, לא מבין את הדבר הזה. האמת שאני לא מבין, לא מבין. למה בגץ לא נותן לצהל לבדוק את העניין הזה בצורה מקצועית? בגץ תמיד יודע הכל. תמיד, מעל הכל, תאמין, אתה לא מאמין מספיק.
אני מאמין רק לאורלי לוי. אני רוצה... יש פה אישה, אולי שתגידי, לא? אני, יש לי סיפור מצעירותי הרחוקה, כשנסעתי איזה יום אחד בקריית ארבע עם ארבעה תינוקות ברכב, ובעליית 160, מי שמכיר מחברון לקריה, הלך לי הקלאץ' בטויוטה, ופתאום נתקע אוטו ובאו ערבים מכל הצדדים ודפקו לי על חלונות הרכב. הצלחתי איכשהו להתקדם כמה מטר, ועמדתי ליד עמדה שהיו בה חייל וחיילת. בדרך כלל זה עמדה של חייל יחיד. פתאום היו שם חייל וחיילת, ואמרתי לחייל, אולי מישהו יכול לבוא איתי רק את הכמה מטר עד השער של היישוב, כדי שנתקן את זה, והוא אמר, אני הייתי בא איתך, אבל יש פה חיילת, אסור לנו להשאיר אותם לבד. אז ללא ספק, אם המטרה של צה"ל היא לשמור על ביטחוננו, זה מעולה. אם המטרה של צה"ל היא שוויון מגדרי ומטרה חברתית, זה סיפור אחר, ואז נקים צבא חלופי. אוקיי, אני בעד שנשים יהיו, שהכל יהיה, שנשים יהיו בצבא, ושיהיה, שכמה שיותר ילכו לכיוון הזה, כאילו, מה הבעיה? אני... אתה בעד יחידות לוחמות מעורבות? למה לא? די, מספיק, ברור. תראו, אני הייתי, למשל, סתם, אני תמיד מדבר על צרפת. בצרפת, הרבה פעמים כבר אין ההפרדה הזאת בבתי שימוש בין גברים ונשים. כולם נכנסים לאותם שירותים. כן, אבל ביחד נכנסים ביחד, והחיים שלך לא תלויים בזה. לאותו, לא ביחד, לאותו תא, אבל זאת אומרת, כל העניין הזה הוא נורא, הוא נורא אנטיקה. די כבר. אני רוצה להגיד על זה שני דברים. תראו, קודם כל, בוא נזכור, יש פה מדינה שיש לה צבא, ולא צבא שיש לו מדינה. בג"ץ יכולה לתת הנחיה כזו, כמו שיכולה לתת הנחיה למשרד החינוך, למשל. יכול, למה יכולה? רגע, אני אומר, יכול לתת דבר כזה. רגע, עזוב אותך שטויות, אינון, תן לדבר, עד שאני פה משחיל מילה. נו. כמו שהוא יכול להגיד למשרד החינוך, לא לעשות שילוב כזה או שילוב אחר, יהודים, ערבים, חרדים, מותר לה... כמו שלמדינה יש סמכות להחליט על משרד החינוך, ולהגיד, אתה לא תעשה משרד החינוך ועדה פנימית ותחליט אם ערבים ויהודים ילמדו ביחד או לא, מותר לו להגיד אותו דבר לצבא. עכשיו מילה לגבי ביטחון המדינה. הפרדת רשויות קוראים לזה, לדבר הזה. למה? מה קשור? יש הפרדת רשויות ברשות המבצעת לרשות השופטת. נכון, אבל רק אם זה מאוד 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 חריג ופוגע בחוקה, היה מקום מותרים. לא בהחלטה מקצועית טכנית. אם מחליטים שחייל יעיל יותר בשדה הקרב מחיילת, וכן מחליטים, כי במגרש ספורט אתה לא תראה החלטה שמכבי תל אביב תפתח עם חצי נשים, נכון? למה? הבנתי, אבל אתה שואל. זה הסיפור. שנייה, רגע, אבל הסוגיה פה היא סוגיה ערכית ונורמטיבית. מקצועית. האם חיילת יכולה להילחם לצד חייל ולהביא את אותה הצעה לאזרחים. אז אוקיי, אז אתה יודע מה, אני יכולה לדבר על בג"ץ. רבותיי, רבותיי, שנייה, תגמור את הנקודה. אוקיי, אוקיי. אני אומר, א', כן, לבג"ץ מותר וצריך לעשות דבר כזה, בשביל זה יש בית משפט. יפה. והוא צריך להחליט סוגיות ערכיות. עכשיו לגבי צה"ל, אף אחד לא חשב שנשים יכולות להיות טייסות וטייסות מצוינות, עד שזה קרה, לא האמינו, זה היה נראה הזוי ובדיוני. יישר כוח, כמה טייסות יש? לא מעט, לא מעט, עשרות רבות. תבדוק. אני הייתי בקורס טייס, ותבדוק את זה. אני אומר לך שאתה מזמן לבדוק, אין כמעט טייסות איתן. עכשיו יש סיבה, יש סיבה. העולם מכיר בזה שפיזית גברים יותר חזקים כנראה, או בנויים יותר לעבודות מסוימות. זה יותר, זה מתבטא בפינוי השפעה שרוב הפועלים. מי צייץ? אוקיי, יאיר לפיד צייץ, אסור לפטר את ליאור שליין. ליאור שליין התחיל אצלי את הקריירה והמשיך אותה על הראש שלי. אני לא מתכונן להעמיד פנים שזה לא כאב לפעמים, קצת הרגיש לי מוגזם, אבל מעולם לא חשבתי שהוא עושה משהו בלתי אגור. זה היום שבו יאיר לפיד מנצבט את כולם. איזה דמוקרט, איזה ליברל, איזה אדם נפלא. מה, הוא לא יצא גדול? למרות שהוא ירד עליו, אז הוא... הוא גידל אותו, הוא עוד גידל אותו. יאיר אביר. די, זאת הצביעות. הציות הזה הוא הצביעות בהתגלמותה. זה רק ציות. נכון. לא הייתי פה להגיד, זה ציפר, זה רק ציוץ. יש המון בדיחות בציוצים האלה, כאילו אנשים עושים לעצמם צחוק. אני לא אומר צחוק. זה צחוק, כי זה כמו שאומרים, to wear your heart on your sleeve. כאילו אתה נשפך מתוך ליברליות מול כל עם ישראל. מתי הפוליטיקאים מותר להתערב בתקשורת? לא... עכשיו, מה הסיפור? מה הסיפור פה עם ליאור שליין? זאת אומרת, החליטו להוריד את התוכנית. מה עושים מזה פרשנויות, כאילו הימין? רגע, כשרצו להוריד את סגל, אמרו, רגע, זה פוליטי, נכון? כל המערכת אמרו, לא, זה פוליטי, לא נוריד. אבל פה מורידו אותי שיקול פוליטי. חסר שמאלנים בערוץ 13, מה הסיפור? לא הבנתי. חבר'ה, שנייה, אני לא עובד לא ברשת ולא בקשת, אבל אני שומע תזה, אני שומע בדיוק כמוכם בכלי התקשורת שאומרים, יש איזה מגמה בערוץ 13 לשבור ימינה, וזה חלק מהמלאכים. אני לא יודע אם זה נכון, לא מכיר את זה, לא רוצה, לא חותם על זה עובדתי. אתה יכול להסתכל על השמות שעפו ועל השמות שנשארו. כשדובר על קלמן והראל, דובר על זה שיש מגמה כללית של התאגיד, שבמסגרתה לא נשארו ימנים על המסך. כשאתה פותח את ערוץ 13, אתה אומר, וואו, מה זאת המפלה הזאת? אני לא מבין בכלל מה
הסיפור, תוכנית החלידה, כבר מצטעת עצמה, יצא לראות פרקים של גב האומה, הם מתדרדרים משנה לשנה. זה לגיטימי, בוא. זה פשוט לא היה מצחיק, אני חושב כאילו, ימני, מילא זה, ארץ נהדרת, היה להם כמה פרקים מוצלחים, ארץ נהדרת גם שמאלנית, אבל אתה רואה את זה, אז יש קטעים שאתה צוחק, אתה יודע, יש שם גם הומור. אצל ליאור שליין זה לא יצחיק, אגב, הוא תובע עכשיו את רשת ב-35 מיליון שקל, סוף סוף הביא בדיחה מצחיקה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. מה מספר הטלפון שלך? אין עליי. אין עליי. אתה לא יודע את המספר? לא, אין לי טלפון. לא נותן המספר שלי לזונות אני. עוד משהו להגיד לגבי הדוח? אתה, אנחנו שרמו אותו. בגלל ערבי, אה? אמרתי לכם, אתם אחוות שרמוטה, כוס סוכתק על הסובה, חיים, חניש, אחוז זונה, סימבוי, אחוז זונה, סימבוי, סימבוי. יאללה, עוב. מה קורה פה? למדו מה... אני לא יודע מי למד ממי, השמאל מהערבים או ערבים מהשמאל. סיפר, תנסה להגיד מילים שלא רואים מדי פעם. נסה לתוך משפט בלי השמאל. לא, בסדר, סתם. זה חצי בדיחה, זה חצי בדיחה. אבל ברגע שאתה רואה שמתייחסים לשוטרים בצורה כל כך מבזה בריש גלי ליד בית ראש הממשלה, זה מחזק. אז ברור שאנשים אחרים גם... הדבר הזה קיים פה כבר... מה גם שאין סנקציה? זו, זה כיסים של פשע מאורגן, של אנשים שמרגישים כמו... זה לא פשע מאורגן. זה האווירה... זה לא פשע מאורגן. בדרום בישראל יש פשע מאורגן, בעיה קשה, אולי זה בצפון. מכה, זה אנשים... אתה לא יודע מאיפה זה, אבל... בן אדם יושב באוטו, בעזות מצח, מצלם איך הוא מקלל את השוטר, אני לא מבין איך הוא לא עצור. אני גם לא מבין את הקלה. השר לביטחון פנים, מר אמיר אוחנה, אני מבקש אדם הזה. וצריך לזכור שהוא אפילו... אני לא אשפוט עד שהוא יעצר. הוא אפילו לא בנה של יד בן ארי. זאת אומרת, אין סיבה לא לעצור אותו. א', לא פסטה. רגע, רגע, רק משפט על זה. רק משפט על זה. כולנו ראינו את זה, כולנו מזדזים, כולנו חושבים שזה לא בסדר. השאלה, ממה זה מתחיל? אז סיפר חושב שזה השמאל. אני לא חושב שהוא לקח דוגמאות מבלפור. אני חושב שהוא לוקח דוגמה מהסביבה של סבא, שפשע מאורגן מסגסג בה, ואת זה צריך להרוג. תודה רבה. זה לוקח דוגמה מזה שאני, אם הייתי אומרת דבר כזה לשוטר, אני כבר הייתי חוטפת, כי השוטר יודע שעליי... מפחד? לא, שעליי אי אפשר להגן, כי אני, יש לי מורה חוק, נכון? והוא יודע שלערבים אין אכיפה, והוא לא יוכל לרדוף. לא כל הערבים, גם בואו לא נגזים, בואו לא נעשה. הוא יברח, הוא יברח. בואו נגיד שיש אנשים עם פה מלוכלך בישראל, שהם גם יהודים וגם ערבים. אבל הבעיה היא שהמשטרה היא חסרת שיניים, וצריך שתהיה לה שיפחדו מהמשטרה, כמו שמפחדים ממנה בארצות הברית ובאנגליה ובצרפת. אם חרדי היה עושה את זה לשוטר, הוא היה כמו במעצר. אני חשבתי שאני מתעלף במקום. ובארץ אתה לא מת מפחד? לא. אני מתה מפחד, לא, אני יכולה אני יודע... לנסוע 55 שנה? משוטרים? מאוד. רגע, אני אעשה 60 קמ"ש והיא תהיה ניידת, ואני אהיה בטוחה שהיא באה לעשות את זה. מה, אם מולה שיבוא שוטרים לא תגמרי את הצלחת? למה את מפחדת כל כך משוטרים? בזה לא, אבל לא יודעת, יש פחד משוטרים. בסדר, אבל... אתה יודע מה, בהפגנות על הסכמי אוסלו, ובפינויים של כל מיני חוות מעון ועניינים, אני לא בכיתי כמו להלב והפגנת השמאל שמדמים, אוי אוי אוי, ניצור הרביס לי, ניצור הרביס לי. אני באמת חטפתי אלימות שוטרים. רגע, רק מילה לפני שיגמר השעון. אני באמת חטפתי אלימות שוטרים, ואלימות שוטרים זה רחוק מאוד ממה שקורה היום בבלפור. לכן עד היום כשאני רואה שוטרים, אני יודעת שהם יכולים עליי, וערבים יודעים שהמשטרה לא יכולה עליהם. יפה, יישר כוח. סיים את זה. They spied on my campaign. You know what they found? Nothing. But this is big stuff. This is stealing millions of votes, and it's going to be very hard. Now, we're in courts all over the country, and hopefully we have judges that are going to give it a fair call, because if they give it a fair call, we're going to win this election. The only way they can take this election away from us is if this is a rigged election. We're going to win this election. הוא הולך לזכות בבחירות, תזכרו מה שאני אמרתי לכם, אני גם התערבתי על זה עם בן כספית, ואמרתי לו שאני רוצה שהוא ניח תפילין, אבל הוא לא רוצה, הוא מפחד, כן? אני מציע לו שיעשה מצווה, כן? מזכה אותו במצווה, הוא לא רוצה. עוד מישהו רוצה להתערב איתי פה? יש הוכחה שהוא ינצח בבחירות. יש לי בדודה בארצות הברית, שהיא מהמוצא הטורקי, מהמשפחה הטורקית, נשואה לאינסטלטור אמריקאי, כזה לא יהודי, ומה שהם מצביעים, זה מה שמנצח תמיד. והם אמרו לי גם הפעם, טראמפ, אבל זה לא בגלל טראמפ עצמו, אלא בגלל שהם שונאים את מה שקוראים negative left.
הם אומרים שהם לא יכולים לסבול עצם הרעיון שיהיה בשלטון מישהו מהנגטיב לפט, הם לא, הם יצאו לרחובות. ביידן מצטער כאסון, אמר לי חבר אמריקאי שגם התעסק שם בפוליטיקה, הוא אמר לי, תקשיב, צחקנו לכם כשגנץ התמודד פה, מה הישראלים האלה הביאו מזה, עכשיו אנחנו הבאנו את ביידן, אנחנו אוכלים את כל הלקרדה. גם בפעם הקודמת הסיבה שגנץ רציתי להגיד שטראמפ ניצח הייתה כי לא סבלו את הילרי. הילרי הייתה יותר מדי פמיניסטית, יותר מדי רדיקלית, אף אחד לא אהב את זה, לא פרגן על זה, וזה מה שנתן בעצם לטראמפ את הפוש. והשמאל שם עוד יותר מטורלל מבארץ. הוא יותר קל. הוא יותר מטורלל, הוא יותר פמיניסטי, הוא יותר רדיקלי. אין לזה סיכוי, וטראמפ ייקח בגדול. אני רוצה רגע להתייחס דווקא לדבר אחר. אני רוצה להתייחס לתוכן של הדברים שהוא אומר, גם בסינק הזה שראינו וגם בימים האחרונים. תראו, טראמפ מפזר זרעים של אי אמון בממשלה, בזמן שהוא הנשיא, זה דבר די מדהים. הוא הנשיא של הפדרציה הזו שקוראים לארצות הברית, והוא מתחיל לתת לאנשים מזין את תיאוריות הקונספירציות שמשגשגות ביוטיוב ובאתרים אחרים, כדי שהם יחשבו שהבחירות מכורות, שגנבו את הבחירות. הוא עשה את זה, אגב, ערב הניצחון שלו, הוא לא ידע שהוא ינצח, הוא אפילו קצת חשב שהוא יפסיד, והוא הכין אותם לאיזושהי אי-קבלה של התוצאות. הדבר הזה מסוכן. אגב, זה גם הגיע לישראל, ואני חושב שאנחנו, גם אנשים שיושבים באולפנים וגם אנשים שיושבים במשרדים שמקבלים החלטות, לא יכולים לפורר את הממשלה ואת המדינה ואת המוסדות שאנחנו נמצאים בהם. זה דבר הזה, הוא פשוט הרסני וצריך לעצור את זה. אוקיי, רבותיי, השעה 4 דקות לפני 10, יאללה תקתק. יותם, אתה ראשון. השבוע שמענו שרון חולדאי שוקל להצטרף לחיים הפוליטיים, ואני רוצה רגע להסב את תשומת לבכם לעניין אחד. יש שאלה פוליטית שמחלקת את ישראל באופן די פשוט. האם ישראל צריכה להיות יותר כמו תל אביב, או תל אביב קצת יותר כמו ישראל? אני גורס שמי שחושב שישראל צריכה להיות כמו תל אביב, צריך מדי פעם ככה לפתוח עיתון ולקרוא מה קורה. ואילו מי שחושב שתל אביב צריכה להיות יותר כמו ישראל, קצת נמצא בבעיה. באוגוסט מלאו 80 שנה למותו של ז'בוטינסקי. זה קצת עבר במין שתיקה, לכן אני רוצה לקרוא התחלה של תרגום שהוא עשה, אחד התרגומים הגאוניים לעברית מהשירה של פול ורלן הצרפתי, בנהים אמרו הומה כינור תבט פרורה. סליחה. ואל הלב חודר כאב וגעגוע, שעון נפעם לי בנידם פנייך ורו, ובדמעות אזכור שעות אשר עברו. שר הביטחון בני גנץ הזמין שורה נבחרת של עיתונאים חרדים למחר לתדרוך בקריה. עכשיו, גנץ במשך שנתיים ויותר, מאז שהוא נכנס בעצם לפוליטיקה, סירב בתוקף להתראיין לעיתונות החרדית, לתקשורת, לרדיו, לאינטרנט, לעיתונים. פנו אליו פעם אחרי פעם, אני יודע, על קולגות שלי בלי סוף שניסו, והוא התעלם. זה לא עובד ככה, אתה לא יכול שנתיים להתעלם מתקשורת של מגזר שלם, ואז לבוא ולהנחית עליהם ולהגיד להם, בואו אליי מחר ותתייצבו אצלי ואני אולי אתייחס אליכם קצת. קודם תבנה יחסי אמון, תיתן ראיונות בצורה מסודרת, ואז תוכל גם לכנס אותנו לתדרוכים פתאומיים. מאז פרס נתניהו לחיינו עם הטרנד החדש שלום תמורת שלום, פתאום קמה לתחייה הפרשייה המושתקת של הוויתור על חצי האי סיני. וזה נפלא, כי הגיע הזמן שהימין יתנער מהחטא הקדמון של מנחם בגין, שוויתר על נפט בשווי מיליארדים בשנה ועל תיירות שהייתה מכניסה לכאן עוד יותר מיליארדים בשנה, על נדלן, על הכבוד הלאומי שלנו, כי בעצם בפינוי מסיני התחילו הסכמי אוסלו והתחילה האוטונומיה לפלסטינים. רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, וזה נגמר. תודה לבני ציפר, תודה למוריה קור, ליותם יעקובה ולאבי גרינצייק. תודה לכם כאמור שהייתם איתנו, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, אחרינו האולפן הפתוח עם בועז גולן שנמצא ברחבת הבימה, בעיר הקודש, תל אביב, קריה נאמנה. בועז, השידור שלך.